אז משה, בוא תזכיר בצורה ככה כמה שאפשר מסודרת, שיטתית, מרגע שהשלטון בצרפת עולה ממשלת וישי, עד שהגרמנים מגיעים לטוניסיה, באיזה אופן החיים שלכם משתנים לרעה? אני עכשיו נזכרתי בדרך, כן, איך באמת התקופה הזאת עברה עלינו. אני אתן דוגמה, רב העיר היה סמכות. סמכות לערבים, סמכות לנוצרים. מה שהוא אמר, קיימו. איך קראו לו, אתה זוכר? מה? אתה זוכר את שמו? בטח. רבי יעקב, רבי יעקב הכהן. הוא היה גם אדם משכמו ומעלה, ענב מאוד. ומאז שהייתה העוינות, התחילה להיות נסיגה גדולה במה שהוא אומר ומה שהוא מקבל. ודוגמה אחת בין הדברים שהיו, אני זוכר שכל שנה היה הרב כותב למנהל בית הספר שהיהודים לא מסתפרים בעומר, בין פסח לזה, והיו מקיימים. מי שיסתפר, יסתפר. מי שלא יסתפר, לא אמרו לו, לא נצפו בו. מאז וישי, כאילו זרקו את המכתב לפח ואמרו, מי שלא יסתפר לא ייכנס לבית ספר. זה חלק מן הזריקה, כמו שמי שלא יבוא בשבת, לא ייכנס לבית הספר, גם אותו דבר, מי שלא יסתפר לא ילך לבית הספר, זה חלק מהתחייה של בית הספר. המסחר היה הרבה יותר קשה. והיו מתייחסים ליהודים וגם לנוצרים, הערבים. ואמרו סטקה, זאת אומרת סטקה זה מכה, מכה על הראש. כשהיה יהודי בראש, היה כבר התירו לעצמם לתת לו סטקה, ככה. והיהודים פחדו ללכת לשוק. והיו מוכרחים ללכת עם הערבים וכפפות משי ולקבל כאילו שהם צודקים. מה שלא היה. אתה אומר שכאילו המצב הפוליטי מאפשר לשנאת היהודים לצאת החוצה. זה אפילו עודדו אותה. לא רק לתת להם, תעשה מה שאתה רוצה, אלא אפילו, למה לא עשית? מה, אתה לא ראית אותו ככה, הוא הולך חופשי, הוא מסחר, יש לו טוב, ואחיך הערבי לא זה. זה, אנחנו לא ערבים, לא הגרמנים, אלא הערבים, בהשראה של זה, והם הרגישו שהמלחמה הולכת ומתעצמת, והגרמנים היו כבשו צרפת, כשכבשו צרפת בכלל היה לנו שחור. בכלל, פחדנו לדבר. ואחר כך עד שהם הגיעו לטוניס עצמה.